היום אני רוצה להראות לכם איך אנחנו יכולים להשתמש בתוספים לא רק כדי לעשות את העבודה מבפנים, אלא כדי שהצדק גם ייראה בחוץ. אז אם אנחנו כבר יודעים כל מה שאנחנו יודעים על ויטמין C, בואו נראה איך אנחנו יכולים להכין מוויטמין C סרום לפנים, אפשר גם כמובן לכל עור הגוף, שיעשה עבורנו עבודה מעולה ברענון המראה, יעזור לספיגה טובה של קרם לחוט שנניח אחר כך, יחדש ויחיה את העור. אנחנו יודעים שוויטמין C חיוני מאוד כדי למטאבוליזם, לחילוף חומרים של קולגן, שהוא בעצם החלבון העיקרי שבונה לנו את רקמת החיבור ובעצם גורם לטונוס הטוב של העור, למראה החלק, למראה הבריא של העור שלנו. אז אנחנו כבר השקענו ויש לנו ויטמין C בבית, ומה שאנחנו צריכים לעשות כדי להכין לעצמנו מנה של סרום שתשרת אותנו לאורך הרבה זמן, אגב את הסרום הזה שומרים אחר כך במקרר, אנחנו צריכים לקחת 5,000 מיליגרם של ויטמין C, שזה אומר 10 קפסולות. יש לנו באריזה פה 120 קפסולות, אנחנו יכולים לנדב לטובת הפנים שלנו 10 קפסולות. כאן לקחתי 5, הנה עוד 5. אני פותחת את הקפסולות ומניחה אותן בכלי זכוכית נקי, מחוטא, שחיטאתי אותו עם מים רותחים, שהכנתי כמובן מראש. פותחת את הקפסולות פנימה. אני מוסיפה 4.5 כפיות של מים מזוקקים. יש לי כאן מידה, אני משתמשת בכפיות מידה. שימו לב, אני משתמשת בכפיות מידה מקצועיות. זו כפית, זו חצי כפית. מערבבת את זה היטב. ומוסיפה 1.5 כפית של גליצרין, גם אותו אני קונה בבית מרקחת. אין צורך לקנות גליצרין שמתאים לצריכה פנימית. אפשר להשתמש בכזה שבאמת מתאים רק לקרמים, לסרומים. הכנסתי את הכל פנימה לתוך הצנצנת. אני סוגרת את הצנצנת ומערבבת היטב. התערובת הזו אני יכולה להשתמש מדי יום על העור. אני שומרת אותה במקרר כי הוויטמין C הוא מאוד מאוד רגיש גם לחום וגם לאור, ומורחת על הפנים. בוקר, ערב, לפני קרם לחוט ולפני קרם לילה. תהנו. אם אהבתם את הסרטון ומצאתם את האינפורמציה שמסרתי לכם כאן מועילה, אתם מוזמנים לעשות לנו לייק, להירשם כאן למטה לערוץ שלנו ולשתף כמובן עם חברים.